זו השעה השלווה ביותר ביום בתחנת המוניות. המוניות כולן מנמנמות להן בשקט. אמרתי שכולן מנמנמות בשקט. טוב מאוד. המוניות צריכות לנוח. מצפה להן יום מלא פעילות. כאן בתחנה. כאן בתחנה, תחנה קטנה, הנה בומי, הנה סיכה, מסעית קטנה, רמזי הרמזו וטמטם, מכוונים תנועה, בוא הוא קופסת כלי עבודה, והנה גם פעם פעם. כאן בתחנה, לפעמים אנחנו עורכים תחרויות בעיר המוניות. כולם מתאמצים ככל יכולתם לזכות. זה טוב מאוד. אבל מותר לנצח רק בצורה הוגנת. בומי! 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 אופס! הוא ישן! הוא לא אוהב שמאירים אותו. כשיתעורר, אספר לו על צלחות האופן החדשות הנוצצות. אה? צלחות אופן חדשות ונוצצות? ספרי לי עליהן. או, רמזי החליט לערוך תחרות בטיחות. הפרס הוא מערכת של צלחות אופן חדשות ונוצצות. צלחות האופן הן הפרס בתחרות שלו? כן, בומי. וואו. אני כל כך רוצה לזכות בצלחות האופן הללו, אבל אני לא בטוחה שאצליח. ודאי שתצליחי, מפני שאני, ידידך הטוב, בומי הגדול והכל יכול, אעזור לך. באמת? אעזור לך לנצח בתחרות בכל דרך שהיא. יש לי כמה תחבולות. מה? תחבולות? אבל זה לא הוגן. לא הוגן? חשבתי שאת רוצה לנצח. אני מאוד רוצה לנצח, יותר מכל דבר בעולם. אז תשאירי איתי יחד. הפרס שלי זה בטוח. הפרס שלי זה בטוח. הפרס שלי זה בטוח. הפרס שלי זה בטוח. כולם כאן? כן. איפה ציקה? היא תבוא, היא מאחרת. אמסור לה את חוקי התחרות כשתבוא. והחוקים הם לציית לחוקי הבטיחות. פעם פעם בובה ואני נהיה השופטים. מי שישמור על כללי הבטיחות ינצח בתחרות. ויזכה בפרס. למקומות, היקון, צא! הפרס שלי זה בטוח, הפרס שלי זה בטוח. רק רגע, אבל למה זה כל כך בטוח? אולי מישהו אחר יזכה בפרס, ולא אני? בעזרת התעלולים של בומי, בומי לימד אותי כמה תעלולים כדי שאוכל לנצח ולזכות בפרס. אולי התחרות כבר התחילה? כדאי שאגש ואבדוק את זה. ומה יהיה אם לא אזכה בפרס? יש אור אדום ברמזור. הכלל הוא עצור באדום. זה פשוט מאוד. הנה, ככה. זה הזמן לתעלול קטן. אני מקווה שטוטו יסלח לי. אני חייבת לנצח. להאט ולעצור. לא. עצור, עצור. צריך לעצור, כאן. לא טוב, טוטו. לא עצרת באור אדום. לא תקבל נקודת בטיחות. אבל אני ניסיתי לעצור, רמזי. הכלל הוא לעצור לפני הרמזור, ולא לעצור אחרי שעוברים את הרמזור. ציקה, את עצרת בדיוק במקום הנכון.
כל הכבוד! לא, תודה! אני כל כך רוצה לנצח! היי, ציקה! זה היה תעלול מוצלח מאוד מאוד! את בהחלט נמצאת בכיוון הנכון! את תנצחי את כולם! היי, ציקה! ציקה! מה? אני חושב שדחפת אותי. כן? אני כל כך רוצה לזכות בתחרות הזו שאני... ובכן, כולנו רוצים לזכות, ציקה. אבל רק בדרך הוגנת, נכון? סליחה, אבל אני חייבת לזכות בצלחות האופן. אני בטוח שציקה תזכה. היא תיתן לי את צלחות האופן לאוסף שלי. אני כבר לא יכול לחכות. ועכשיו, האם ציקה תזכור את התחבולה של הרחוב החד סטרי? שלום. האם את יודעת מה אומר החץ הזה, מיני? כן, כמובן, ציקה. ואת יודעת? ודאי. הוא אומר רחוב חד סטרי. צריך לנסוע בכיוון הזה. נכון. אבל לא מהר, מיני. לא. הפרס שלי זה בטוח. הפרס שלי זה בטוח. הפרס שלי זה בטוח. את נוסעת בכיוון הנכון ברחוב חד סטרי. כל הכבוד. תודה. אני שומרת על כללי הבטיחות, בובו. בובו? כן? נדמה לי שדינדון קורא לך. איפה הוא? אחפש אותו. בומי הציע שהפוך את כיוון התמרור הזה. כל מי שיעבור פה עכשיו ייסע בכיוון הלא נכון. מוזר, לא ראיתי את דינדון. אז אולי רק היה נדמה לי. להתראות. מי נפה? לא, זו מיני, אני... היי! נסעת בכיוון לא נכון ברחוב חד סטרי. איבדת נקודה, מיני. אבל התמרור! החץ הצביע בכיוון הזה. הביטי בתמרור, מיני. איך? נראה לי שהתבלבלת, מיני. הפרס שלי זה בטוח, הפרס שלי זה בטוח, הפרס שלי זה בטוח. אני לא מבינה, ציקה. אני בטוחה שנסעתי בכיוון הנכון. אולי מישהו הפך את התמרור? אבל מי יעשה דבר מרושע כזה? מישהו שרוצה מאוד לנצח. אבל זה לא הוגן בכלל. לכל דבר ישנם כללים מאוד ברורים, כללים של בטיחות וגם כללים של תחרות. הכלל הכי חשוב לנהוג בהגינות, כי מי שלא הוגן פשוט מפסיד בתחרות. לכל דבר ישנם כללים מאוד ברורים, כללים של בטיחות וגם כללים של תחרות. הכלל הכי חשוב לנהוג בהגינות, כי מי שלא הוגן פשוט מפסיד בתחרות. לזכות בפרס זה כה נפלא, בואו כולכם.
לזכות בפרס הראשון. בומי וציקה החליטו לזכות בתחרות הבטיחות בכל מחיר. אבל זו בעיה. הם נוקטים תחבולות לא הוגנות. בומי לימד את ציקה כל מיני תחבולות שבגללן מאבדות המוניות נקודות בטיחות. מעניין מה יעשו המוניות כשיגלו מה מעוללת להן ציקה. כל הכבוד לך ציקה, יופי! עבודה טובה! אני גאה בך מאוד. כן. אבל זה לא כל כך הוגן, בומי. כן, זה לא הוגן. אבל אין ברירה. אם רוצים לזכות, צריך תחבולות. היי, יש לי עוד רעיון מצוין בשבילך. צריך את וו הגרירה שלך. מה? בשביל מה צריך את וו הגרירה? ובכן, צריך אותו כדי לדוג, לדוג את המוניות. מה פתאום לדוג אותן? כדי להוציא אותן מחוץ לתחרות. ואז אני אזכה לי בפרס. אנחנו נזכה בפרס. הפרס שלי זה בטוח. הפרס שלי זה בטוח. הפרס שלי זה בטוח. זה הזמן לנסות את התעלול החדש של בומי. אני מקווה שזה יצליח. כעת הוציא אותה מהתחרות. שלום ציקה, להתראות ציקה, אני ממהרת, צריכה לזוז. שלום פם פם, מה שלומך? מצוין, תודה ביפ, את נוסעת בזהירות. מה זה? הפעם דגתי דג גדול ושמן. זמן למשוך אותו. אני מקווה שהשרשרת לא תיקרע. ביפ, זה מסוכן. מה קורה? אוי, לא. אצטרך להוריד לך נקודות בטיחות בגלל זה, ביפ. אני לא מבינה מה קרה. זה פשוט נפלא. ממש נפלא. ציקה עשתה את העבודה כמו שצריך. זהו זה. ציקה, רק עוד תעלול אחד קטן. אל תחששי. מי המנצח? לא אני. איבדתי נקודות בטיחות כי עברתי באור אדום. אבל ראיתי שציקה עצרה בזמן. אני איבדתי נקודות כי נסעתי בניגוד לכיוון ברחוב חד-סטרי. אבל ציקה נסעה בכיוון הנכון. אני איבדתי נקודות כי נסעתי אחורה. ציקה הייתה בסביבה? כן, אבל היא לא איבדה נקודות. מוזר מאוד. טוטו אף פעם לא יעבור באור אדום, אלא אם ידחפו אותו. ומיני לעולם לא תיסע בניגוד לכיוון ברחוב חד-סטרי. אלא... אם מישהו יהפוך את התמרור. וגם ביפ לא תיסע לעולם אחורה, אלא אם מישהו ימשוך אותה לאחור. ציקה! צריך למצוא אותה מיד. כן, לא נעבור על זה בשתיקה. יש לי רעיון. כן? הרעיונות של בומי היו מוצלחים. עכשיו הגיע תורו של דינדון. היי. את בטוחה שלא תשני את דעתך, ציקה? מה? לשנות את דעתי? מה את מנסה לעשות, ציקה? אני רק מנסה לזכות. סליחה, דינדון. אם כך, בואו כולכם לכאן. היי, מה את עושה? משכו מוניות, משכו! עד שתיקרע השרשרת! זה היה מאוד מאוד מסוכן. וואו, אוי, כל כך רציתי לזכות בפרס.
אז מי זוכה, רמזי? או כן, מי זוכה? המצב הוא מיוחד במינו. ארבעה מתחרים קיבלו בדיוק אותו מספר נקודות. כלומר? כל המוניות זכו! כולכם מקבלים צלחות אופן! אני מצטערת שלא הייתי זהירה והוגנת כלפיכם, אבל כל כך רציתי לזכות. זה טוב לרצות לזכות. צריך להתאמץ בשביל זה. כן, אבל מותר לזכות רק בצורה אחראית והוגנת. כן, וזה לא כל כך נורא אם לא מנצחים. נכון, תמיד יש מישהו שמפסיד. לפעמים אנחנו מנצחים ולפעמים אנחנו מפסידים. בואו נראה. יש לי משהו לומר, משהו די קצר. יש לי משהו לומר, לפני שהפרק נגמר. אם לא ארוץ מהר, ינצח תמרור אחר. התחרתי עם תמרור אין חנייה. רצתי מהר, מהר. ככה, עשיתי כמיטב יכולתי, אבל לא ניצחתי. תמרור האין חנייה הגיע ראשון. הוא שמח והריע לעצמו, הידד, הידד, הידד לעצמי. אני הייתי עצוב כל כך, רציתי לבכות. אבל לא בכיתי, אף אחד לא אוהב להפסיד. אתם יודעים מה? מאחר שהיינו רק שני מתחרים במרוץ, אני הגעתי שני. אז הראתי! הידד! הידד! הידד לעצמי! נחשו איזה כיף לי! קיבלתי פרס על זכייתי במקום השני. את הכדור הזה! כן. זה מזכיר לי איך פעם הזמין הביפ את דינדון להתחרות בה. לא, לא, ביפ, אני לא מוכן להתחרות בך. אני תמיד מפסיד, זה לא כיף. אבל דינדון, זה נפלא לנסוע יחד. את צודקת, זה באמת כיף. הרוח שורקת לה בחלונות שלך. זה נפלא. נוכל להתחרות סתם בשביל הכיף, לא בשביל לראות מי זוכה. טוב, נו, רק בשביל הכיף. יופי. מכאן עד סוף הרחוב. מוכן? מוכן! קדימה! חד שקעות! וואו, איזו מהירות! אבל אני אנצח. קדימה, דינדון! וואו! איזה פרח יפה! נסעתי מהר, דינדון לא ישיג אותי. אין צורך למהר, אריח את הפרח. יוהו! ביפ! דינדון, אני ניצחתי! לא, אני ניצחתי! אבל זה לא חשוב בכלל! היי! זה יום נפלא לערוך תחרות. המתחרים מוכנים על קו הזינוק. כי אין לי כוח לחזור אליהם פשוט. יש לי פה עוד עוד עוד. בואו, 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 כולכם. התחרות מתחילה. בואו, בואו, כולכם. לזכות בפרס זה כל נפלא. בואו, בואו, כולכם. גם להפסיד זה לא נורא. בואו, בואו, כולכם. בואו, בואו, כולכם. בואו, בואו. זה רק משחק, זה לא נורא.
לקחתי לעצמי, זה רק בשביל הכיף, בתחרות כזאת אני אשמח להשתתף. כי פעם זה תורי ופעם זה תורך, לזכות ולהפסיד תדעו, הם שני צדדים של המשחק. בואו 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 כולכם, התחרות מתחילה. בואו בואו כולכם, לזכות בפרס זה כה נפלא. בואו בואו כולכם, גם להפסיד זה לא נורא. בואו בואו כולכם, בואו בואו כולכם, בואו בואו, זה רק משחק, זה לא נורא אם מפסידים. הבטחתי לעצמי, זה רק בשביל הכיף, בתחרות כזאת אני אשמח להשתתף. כי פעם זה תורי ופעם זה תורך, לזכות ולהפסיד תדעו, הם שני צדדים של המשחק. בואו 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 כולכם, התחרות מתחילה. בואו בואו כולכם, לזכות בפרס זה כה נפלא. ועכשיו הגיע סופו של יום מרגש בתחנה הקטנה. כל החברים מתכוננים למנוחת הלילה. ריקה! כולם חוץ מבומי. ריקה!